כתוצאה מהשימוש במאסטר מיינד נפתרו לי הבעיות הרפואיות, לחץ דם ירד לנורמה והסוכר גם כן חזר לנורמה. סבלתי מבעיות שינה וחרדות. נודע לי שאני סובל מלחץ דם גבוה. לקחתי כדור אספרדל. הרופא אמר לי או שתתחיל עם כדורים או תעשה ספורט. לא היה נוח כל הזמן להתעלות בכדורים האלה. המשכתי עם כל מיני תרופות טבעיות. ולקום בבוקר לזכור שלקחת, וגם בצהריים וגם בערב. הרופא אמר לי, תיקח את עצמך בידיים, תעשה דיאטה. זאת קשה. לצערי זה לא עזר. שום דבר לא היה מאוזן. לפני כ3 שנים נודע לי על מכשיר המאסטר מיינד, רכשתי אותו והתחלתי להשתמש בו. זה נראה כמו איזה ווקמן. המכשיר מאוד נוח לתפעול, מאוד פשוט. בעצם המכשיר משמש את כל בני המשפחה, השתמשנו בו, גם אני, גם אשתי וגם הבנות. המכשיר מחזיק מעמד הרבה שנים והוא מלווה אותנו כבר כמה שנים. אני ישנה טוב, אין לי חרדות והפסקתי לקחת כדורים. אני היום אדם בריא. הייתי בריאה. אנחנו מאוד מאוד מרוצים מהמכשיר ומהתוצאות שהמכשיר נותן לנו, האיכות חיים שיש לנו כתוצאה מהשימוש במכשיר.